לתת לכל חפץ, חפצים מספרים על קהילות ישראל. אני מבקש להמשיך הפעם להציג בפניכם שני חפצים של הסובוטניקים, היהודים הסובוטניקים בדרום רוסיה. החפץ הראשון הוא מזוזה, מזוזה שמצאתי בבית שנעזב על ידי יהודים סובוטניקים, בכפר אילינקה. המזוזה הזאת היא לכאורה מזוזה רגילה, יש בה בית מזוזה, יש בה שמע ישראל, אבל כיוון שלא היה בקהילה, לא היה סופר שיכתוב את שמע ישראל, לקחו דף מתוך סידור רוסי עם שמע ישראל והכניסו את הדף המודפס לתוך המזוזה. נדמה לי שיש בכך רעיון מקסים. יהודים בכל הדורות, בכל המקומות, ניסו לשמור על יהדותם, לפעמים על פי ההלכה ולפעמים על פי הלב, ולכן היהודים הסובוטניקים לקחו את הדף מתוך הסידור והרגישו צורך לשים מזוזה בפתח ביתם. החפץ השני הוא החפץ הזה. עם החפץ הזה היהודים הסובוטניקים הכינו מצות. כפי שאתם יודעים, אחרי שמכינים את המצות, מחוררים את המצות, עושים בהם חורים, כדי שאפשר יהיה לאפות אותם יותר בקלות ובאופן יותר מלא ונכון. והחפץ הזה, שלפי דעתי הוא בין 100-120 שנה, עבר מדור לדור בכפרים של הסובוטניקים. לא זו בלבד שבבתים של הסובוטניקים היו מזוזות והכינו מצות, אלא שהיה להם גם ספר תורה, היה להם גם שופר, הם שחטו ליד הבתים, הם נהגו לאכול כמובן בשחיטה כשרה, ובכל בית שחטו ליד הבית. אנשים של הסובוטניקים נהגו לטבול בנהר, לא היה מקווה בכפרים של הסובוטניקים, אבל אנשים, כפי שאנחנו רגילים לשמוע בסיפורי חסידים, שברו את הקרח, נכנסו לתוך הנערות הקפואים בחורף ולנערות הפחות קפואים בקיץ וטבלו בהם. היהודים הסובוטניקים הכינו גם יין כשר, שהם דרך אגב מכרו ליהודים אחרים. וכך החיים היהודים התנהלו בכפרים של הסובוטניקים.